ליגת הליגה ג'פניקה, מחזור ה-24, כאן במושבה. הפועל תל אביב תנסה איכשהו להגיע קצת יותר קרוב אל הפלייאוף העליון, זוהו לא המטרה שלה, המטרה שלה היא לשרוד, אבל לכו תדעו, נתניה מגיעה ממול עם הרבה הצלחות והרבה שאיפות לעוד, במקום בפלייאוף העליון כמעט כמעט מובטח. אולסאק, משנים תרגיל, כמעט משנים מזל, והכדור הזה הולך החוצה בסופו של דבר. כל כך בקלות. הנה מגיע כדור הקרן, וזה מלמד, וזה בחוץ. ברשצקי לא מגיע לכדור, פרחת עם הגנה טובה, בוא נראה אותו עכשיו מול ברשצקי באחד על אחד. ברשצקי עם רגל שמאל, מעביר טוב, כחלון, בועט פנימה! ויקי כחלון, שער נהדר של מגן ימני שיודע להצטרף, שיודע להבקיע וגם לבשל. הנה 1-0, נתניה! קלאודימיר, גנדה, אולי עכשיו, ספורי, צריך לבעוט, ברגל שמאל, והכדור הולך פנימה! איזה שער נהדר, רמזי ספורי! המלך של הפועל תל אביב העונה עושה זאת שוב, הוא מביא את השוויון. כדור של קלאודימיר, עכשיו ולסקיס, משאיר את הכדור לזיקרי, זיקרי מכוון טוב, ספורי מגיע, ספורי בועט, מוסר! זה עדיין לא נגמר, שוב זיקרי שם, משאיר כדור, הרבן, לעמוד, עוד אחד, לא! דני עמוס מציל, איזו החמצה איומה של ולסקיס. עוד כדור ארוך אל מלאדה, מלאדה מגיע טוב, מלאדה צריך למסור, וזה נכנס! הוא הגיע, בירותיי ורבותיי, הוא מגיע בכל שבת. בית שיראי, 2-1 נתניה. וואו, דני עמוס, פשוט מוציא גול בטוח. השוער לא רואה את הכדור. שימו לב, שימו לב, זה לא נכנס. דני עמוס מוחא כפיים לעצמו, אבל הכדור נגע בעמוד. נכון. מכבי נתניה בפלייאוף העליון, עונה שנייה ברציפות, ברדה, סלובו, הם עשו את זה, כל כך מגיע להם.